לכם וערב טוב. האותיות קטנות, החיובים גדולים. לקוחות רבים של אורנג' מגלים בימים אלה שהחברה מחייבת אותם בעשרות שקלים על הטבה שהיא נתנה בעבר. לחייב הם יודעים, לספק הסברים קצת פחות. לירן דנש מביאה את הסיפור. לקוחות אורנג' בדקו היטב את החשבון החודשי שלכם שמגיע ממש בימים אלה. מפניות רבות שהגיעו היום למערכת תוכנית חיסכון, עולה כי בחלק מהחשבונות של לקוחות אורנג' יש חיוב חריג המצוין תחת הכותרת חיוב בגין הנחה שגויה עבור חבילת גלישה סלולרית. ליד הכותרת יש כוכבית המפנה לעמוד 3. שם נכתב כי מדובר בחיוב בגין הנחה שגויה ממנה נהנית בתקופת החיוב מאי 2009 ועד מאי 2010 או בחלק מהתקופה. לנוחיותך, החיוב הכולל חולק לשלושה תשלומים שווים. התקשרנו לברר מה עומד מאחורי החיוב בשמו של יאיר, לקוח שחויב החודש. זה ההסבר המפתיע שקיבלנו. זה לא רק אתם, זה משהו שהוא גורף. היה טעות מערכת. זה משהו שנהניתם ממנו ולא הייתם אמורים לקבל אותו ללא עלות. זה משהו שבטעות דרך מערכת קיבלתם את זה. אנחנו בני אדם, אנחנו עובדים עם מערכות, אנחנו לא רובוטים. קורה שיש טעויות. אבל עדיין נציגת השירות לא ידעה להסביר בדיוק מתי ניתנה ההטבה ועל מה בדיוק. יתרה מזו, אורנג' לקחה לעצמה את הזכות לקבוע כי היא מחלקת את הסכום לתשלומים. במקרה של יאיר מדובר בכ-90 שקלים בחשבונית הנוכחית כפול 3, סך הכל כ-270 שקלים. כך קרה גם לאבי, לקוח נוסף של אורנג' שהופתע מהחשבון החודשי המנופח. קיבלתי את חשבונית חודש יולי, וראיתי שהחשבון החודשי גבוה בערך 20-30% מהחשבון הממוצע שלי. כשהתחלתי לעבור על הפירוט, אז ראיתי שם דברים שאני לא ממש מבין. דברים כמו סך הכל חיובים וזיכויים, עוד 78 שקלים. כשהתקשרתי לחברה, אז הם הסבירו לי שבמשך 8 חודשים האחרונים בערך, קיבלתי הטבה בצורה מוטעת, שבעצם קיבלתי זיכוי שלא הייתי זכאי לו, ועכשיו הם גובים את זה בבת אחת. פנינו למועצה לצרכנות כדי לקבל חוות דעת משפטית. שם אומרים לנו היום כי הדרך שבה אורנג' פעלה במקרה הזה מעוררת סימני שאלה. משנתגלתה טעות הנזקפת לחובת הצרכן, יש לידע אותו באופן ברור ובולט, תוך מסירת מלוא הפרטים אודות סוג הטעות, לפי איזה תעריף חויב, משך הטעות וכל פרט אחר הנחוץ לו, על מנת לבקר את החשבון. חיוב באופן מוצנע בלא מסירת מלוא הפרטים אינו ראוי. ושוב עולה השאלה המטרידה, מדוע החברות הנותנות שירות אינן פועלות בשקיפות מול הצרכן הישראלי. ובחברת אורנג' אומרים בתגובה מדובר בלקוחות אשר קיבלו הודעה מוקדמת בחשבונית חודש מרס 2010 ולפיה קיבלו זיכוי אשר לא היו זכאים לו. יהודה שרוני, הפרשן הכלכלי של מעריב, איזו מין חוצפה הזאת? איפה השקיפות? איפה הגילוי הנאות? אין ספק, יש בעיה קשה מאוד בחשבונות של חברות הסלולר. קודם כל, קרן, אני רוצה להגיד שכל הכבוד ללקוחות שבכלל שמו לב לעניין הזה. את יודעת, חשבון הסלולר... כי זה לא קורה הרבה. זה לא קורה הרבה, אנשים לא קוראים, יורד להם הכסף מהחשבון ובכלל לא שמים לב, ולכן אנחנו שוב יכולים לנצל את ההזדמנות ולומר ללקוחות, בדקו תמיד את החשבונות, לא אחת יש טעות. דבר שני, אני חושב שבאמת יש בעיה של גילוי נאות חמורה. אני חושב שחשבון הטלפון צריך להיות הרבה יותר ברור, יותר פשוט, את הסעיפים השונים שלו אפשר לקרוא, וטוב אמרה המועצה לצרכנות שבהחלט חברות הסלולר חייבות לידע את הלקוחות במקרה של טעות בהודעה נפרדת ולא במסגרת החשבון, כדי שהם יוכלו לדעת ולהתמקח ולדעת בדיוק איפה לגלות את הטעות ואת הבעיה. אתה יודע, יהודה, אחת הבעיות העקרוניות היא שיש לחברות את מספר כרטיס האשראי שלנו, ואז הן מחייבות אותנו באופן אוטומטי. במקום שהן יצטרכו להוכיח שהחיוב מוצדק, אנחנו עכשיו צריכים להוכיח שאין לנו אחות. וזאת בעיה קשה מאוד, לא רק בחברות הסלולר, אלא גם בחברות הביטוח, ובכל מקרה שמורידים לנו חברת כרטיסי האשראי. כן, אני רוצה להציע לך שיטה דומה שקיימת במדינה, את יודעת, קטנה, קוראים לה ארצות הברית. שמה בדיוק השיטה הפוכה. חברות כרטיסי האשראי שולחות לך אלייך הבית מראש את כל החיובים, הלקוח קורא את החשבון, בודק מה נכון, מה לא נכון, על מה הוא לא היה צריך להיות מחויב, ורק לאחר מכן הוא רושם צ'ק ושולח אותו לחברת כרטיסי האשראי. זה צרכני, זה נבון, זה שומר ללקוח ונותן לו אפשרות באמת לבקר בצורה הרבה יותר טובה את החשבון. את יודעת מה?
דווקא במקרה הזה הייתי צריך לשקול להביא את זה מהאמריקאים ולהעתיק אותם. אני מקבלת את ההצעה, נראה לי שיהיה מי שיתנגד. תודה יהודה, עוד נחזור אליך.